זה המטבח, זה נותנים על הבניין הזה. זה המטבח, זה הסלון. כן, כי הבניין הזה ממש ישן. טוב. זה הקלה, אין משהו אחר. טוב, il fait déjà nuit, oh là là. Oh là là. כן, זה מפחיד אותי, מה אתה Oh חושב? là là. אני בלי משקפיים ומוגבלת. עכשיו, אלה שגרים בחזית לכביש, זה המרפסות שלהם. את רואה 2 מרפסות? תסתכלי למעלה. פה, מאחוריי. את רואה, יש להם מרפסת מעוגלת כזאת? זה קומה שנייה, זה קומה ראשונה. כמו שלך. כמו של החדר שינה, יש להם גם פה. קומה השנייה, יש להם מרפסת כזאת, היא מסוגננת. וגם פה יש חניות. את רואה, גם פה יש חניות.